טוב, היי חברים, יש קצת רעש, אבל בסדר, כאילו יש הרבה רעש, כמובן שכאילו חייב להיות לי בעיה, ירדתי בתור תחנה אחרי מה שהייתי צריכה, אבל לא נורא, ועכשיו אני עוד דקה בבית שלה, כאילו, שהמראה פרטית. אז כן. לא נורא. ירדתי כזה בדרך כזה לפסטיבל. לא, זה כזה בהיעדר שטף שם. כי בדרך כלל אני גם מסתכלת במובית, וזה אומר לי עוד כמה זמן אני צריכה לרדת, והיום בשום זה לא עבד. זה בלבל אותי קצת, אבל לא נורא. הנה אני פה, פונים כזה לשם, אני מקווה שבאים. פונים לשם עכשיו, ואז מגיעים. טוב, יאללה, אני אפילו מגיעה כמה דקות לפני, כאילו בערך 8 דקות לפני, עכשיו, כן, 9 אפילו, סבבה, בערך 8-7 דקות לפני, ואז אומר שאני אסיים 8-7 דקות גם לפני, שזה חל טוב לי, אז כן, הנה, פה יש דשא כזה עם עצים, ממש יפה פה, ופה הכניסה, אני מקווה שרואים, חכו, אני אהיה בטוחה שרואים, פה יש כניסה כזה, ואני אכנס בכניסה, והגיע לבית, קצת. כן, וואי, זה מלחיץ, אבל מה שכן, היה אנשים טובים שראו שאני רציתי כאילו, הוא השאר שהקמתי, הוא די סגר את הדלתות כזה, קצת אחרי אולי, שהקמתי מהמשל, הנה הבית שלה כזה, אחד אחרי. אז כן, אבל גם נעצור פה שנייה, כשנספיק לדבר. אז זהו אנשים טובים שהתחלקו נהג, יש פה ילדה שרוצה לבוא וזה צר לי. כן, טוב. טוב, ביי, שנגיע.